תביא את זה החוצה, אני יודע. אמרו לך, כל דבר מה שהם אומרים לך. אני עושה כל מה שאומרים לי. למה לי אחרי פקודות? הנה, וואץ' מאמי, אוקיי? וואץ'. אני מוציאה עם הפה, ואז אני מכניסה אוויר באף. תראי. זה יפה, תחי זה. נשכין את זה. חושבת שחסר לנו חרוזים? לא, אבל זה נועה, תנסי רק פעם אחת חזק. תנסי פעם אחת חזק. מספיק! מה את רוצה? מה את רוצה? מה? אתה רוצה לרדת? בוא תראה. איזה אוויר יש פה. אחלה אוויר. סתם מיותר. תעשי הרבה זמן, תראי, זה לא משנה איזה יש לך, תראי. תעשה הרבה זמן, את... חבר'ה, להתראות לכם. ביי, אמרו לך ללכת? אמרו לך ללכת? תסתכלי, תסתכלי, תסתכלי עליי. תסתכלי, אני מנסה ללמד אותך. חזק! חזק! תוציא הרבה זמן, אני אספור עד 5 ותוציא אוויר. 1, 2, 3, לא, 1 ב-1, בפעם אחת. בפעם אחת, תעשי. חזק! חזק! Very good! That was very good! חזק! I'm gonna pass out. חזק! Very good! Very good, נועה. אני פוחדת שהיא תתערב. די. נועה, את אהבת את התסרוקת והקעקוע וזה? את אהבת אותו? את רוצה גם ליום הולדת שלך? לעשות. כן. הולכת? אם לא, אז אנחנו נביא ליצון וזהו. סתם, אני צוחקת. בואי שני, בואו לפה. תגיד לי רז ויובל. יובל! כל הג'וקים. מה, את לא הולכת הביתה? בואי. יאללה בייבי, רוצה לזוז? אנחנו נוסעים לתל אביב גם. אנחנו נוסעים לתל אביב. אפשר לקחת אותה הביתה ככה. לא, מחר אנחנו הולכים לבריכה. להשמיץ אותה קצת. אז הוא יכול לבוא מחר יותר מוקדם, לא יהיה. רק רונן ותמר וסבתא. אפשר לשבת וחצי ויכול שאתה רוצה. מה שאתם רוצים, תספיקו לצאת. נאכל מוקדם, ננוח אצלהם איזה שעה וניסע לבריכה. מה הם עושים? הולכים לבריכה, אני לא יודעת לי, אני חושבת שלהם בשבוע הבא נעשה. מה זה טוב? אז תוכלו ללכת לבריכות. מה, בערב כאילו? כן, יום שישי, כל הקיץ. מה אתה אומר? מה את אומרת, רייצ'ל? בסדר, אין לי שום בעיה. אני בשבילכם, אתם רוצים כולכם לצאת לבריכה לזה. זה בעיה.
גם נלך לים. אין מדוזות בים? הנה, ראית את הטרליק?